אני אביתר. אני אורן, ואני הולך מישיבות מבלי להגיד שלום. למה ככה? תראה, אני לא רואה בזה צורך. למה אני צריך להגיד לכל אחד שלום? עדיף לעשות שלום כללי כזה באוויר. למה צריך את כל המגע הזה? וגם שלום כללי, זה לא תמיד בא בטוב. גם יש את החכמולוג הזה שתמיד אומר, בוא תגיד לכל אחד שלום שלום. די, שחרר ממני. זו תחתית החברה שלנו, אנשים כאלה. מה כואב לך? מה הכל דורש מגע היום? תן ללכת. אתם לא רואים את זה כחוצפה? זו חוצפה? חוצפה זה לעבור אחד ולהפריע לישיבה רק בשביל לקבל שלום. זה אגואיסטי. אנחנו באים לשמור על שטף הישיבה. אנשים התכנסו, בכל זאת. once אתה אומר ביי לכולם, קיבלת את הישיבה. האמת שחושבים על זה ככה, זה לא כזה נורא. לא כל אחד יכול להיות מסרב שלום. צריך להתאמן על זה. תראה, יש לי מוניטין שלי שב"כ. אף אחד לא יודע מאיפה אני בא ולאן אני הולך. צריך להיות דיסקרטי, לצאת מהדלת בדיוק כשאף אחד לא רואה. ואם לא קיבלת הודעה אחרי 5 דקות לאן הלכת, אין לזה אפקט. החוכמה זה גם לא לענות להודעה הזאת, שם אתה בכלל גומר אותה. טוב, חוזר בי, אתם נוראים. קחו את הבמה. תראו, אתם לא עושים את זה בקטע רע. אנחנו פשוט פחות אוהבים מבוכה ומגע. זה הרבה יותר בריא וגם פחות מביך. ואנחנו לא רוצים לבאס את הישיבה, אנחנו לא רוצים לפגוע בשטף שלה. אז פשוט תנו לנו ותקבלו את זה. אם פתאום נעלמנו, תשלימו עם זה. לא צריך לעשות לנו שם שמפקירים. לשלוח לנו הודעות כמו לאן נעלמת בלי להגיד שלום, זה מיותר. אנחנו לא במשימה סודית, זה מי שאנחנו. ופשוט תקבלו אותנו כמו שאנחנו. תראו, אני רואה את זה כל כך חוסר כבוד, שאתם כאילו מזמינים אתכם ליציאה, ואתם כאילו הולכים בלי... אנחנו יכולים להגיד שלום.